פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו בסוף פרשת וזו יסברוכו ישנו פסוק ויהושע בן נון מלא רוח חוכמה כי שמח משה את ידיו עליו וישמעו אליו בני ישראל ויעשו כאשר ציווה השם את משה. הציווי לקחת את משה רבנו, את יהושע בן נון ולמנות אותו בתור מנהיג של כלל ישראל לאחר משה רבנו קיבל כבר משה רבנו, קראנו על זה בתורה עוד בפרשת פנחס. משה רבנו לאחר שבנות צלופחד באות אליו ומבקשות חלק ונחלה בארץ ישראל, ומשה רבינו פונה לקדוש ברוך הוא והוא ממתין לשמוע מה יצווה השם בקשר לנחלה של בנות צלופחד כי אבי אמת, ומיד אחרי זה כתוב יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. פסוק מפורסם מאוד בפרשת פנחס. אומר שם המדרש רבי, מה ראה משה לבקש הדבר הזה אחר סדר נחלאות? מה פתאום לאחר העניין של בנות צלופחד פתאום בא משה רבינו מבקש שהקדוש ברוך הוא יפקוד איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם? זה מלבד העניין שצריך להבין מה משה רבינו בכלל צריך להגיד לקדוש ברוך הוא משל, ולא תהיה עדת ישראל, עדת השם כצון אשר אין להם רואה. הקדוש ברוך הוא לא יודע איך נראה עם בלי מנהיג, מה צריך לתת להם את המשל, להגיד לקדוש ברוך הוא את המשל? אבל זה נקודה שבעזרת השם נדבר עליה בפרשת פנחס. אבל הציווי הזה שמשה רבינו מבקש מנהיג מיד לאחר שבנות צלופחד באות אליו ומבקשות נחלה, עומד על זה המדרש רבי. אומר המדרש רבי שם בפרשת פנחס, מה ראה משה לבקש הדבר הזה אחר סדר נחלאות? מה פתאום בא משה רבינו ומבקש למנות מנהיג על ישראל מיד סדר הנחלה? אומר המדרש רבי, אלא כיוון שירשו בנות צלופחד אביהם, הבנות של צלופחד ירשו את האבא שלהם וקיבלו נחלה, אמר משה, הרי השעה שאתבע בצרכי, הגיעה השעה שגם אני אבקש מה שאני צריך. אם הבנות יורשות, אם בנות צלופחד יורשות חלק ונחלה בארץ, בדינו שירשו בניי את כבודי. אז הדין אומר שהבנים שלי ירשו אותי בהנהגה. אז לכן הוא בא מיד לאחר שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו את ההלכה הזאת של בנות צלופחד יורשות, בא משה רבינו ומבקש מה שמגיע לו. מה מגיע לו? החלק שהוא מבקש, שהבנים שלו ימלאו את מקומו בהנהגה. זה מה שהוא מבקש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קר לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו ושמחת את ידך עליו, ועמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, וציווית אותו לעיניהם, ונתת מהותך עליו למען ישמעו כל הדעת בני ישראל. הקדוש ברוך הוא מיד אחרי זה, משה רבינו מחכה שהבנים שלו יקבלו את ההנהגה, והבנים לא מקבלים, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא הבנים, אלא יהושע בן נון, הוא שימלא את מקומך בהנהגת כלל ישראל. המשנה באבות אומרת בפרק ב', משנה י"ב, רבי יוסי אומר, התקן עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך. תלמד תורה, אומר רבי יוסי, תדע לך, תורה לא עוברת בירושה, שאינה ירושה לך. ישנו נוסח הרבה יותר רחב שנמצא באבות דרבי נתן. יש באבות דרבי נתן נוסחה נוספת מלבד מה שהיא כתובה אצלנו, יש נוסחה ב', כותב האבות דרבי נתן כך, והתקן עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך, שאילו הייתה התורה ירושה לך, אם התורה הייתה עוברת בירושה, היה אדם מורישה לבנו ולבן בנו ולבן אחותו עד סוף כל הדורות. היה אדם, היה לו תורה, מעביר את זה לילדים שלו, לבנים, לתאצאים. שכן מצינו במשה, בשעה שהיה סבור שבניו עומדים תחתיו, משה רבנו היה בטוח שהבנים שלו ירשו אותו, מה הוא אומר? ויאמר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוקי הרוחות איש על העדה. ומה המקום משיבו, מה הקדוש ברוך הוא מושיב לו על הבקשה הזאת? קח לך את יהושע, תורה איננה עוברת בירושה, מי שזכה בה הוא יהושע. כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו,
הבנים שלך לא ירשו את זה, כדי ללמד אותך שתורה לא עוברת בירושה. אומר הילקוט שימויני במשלי על פסוק בפרק חף א', פסוק חף. אומר הפסוק, אוצר נחמד ושמן בנווה חכם וכסיל אדם יבלענו. פסוק שאומר לנו שלמה המלך בחוכמתו, וחז"ל מנסים לפענח מה אמר לנו שלמה. אוצר נחמד ושמן בנווה חכם וכסיל אדם יבלענו. אומר המדרש, אוצר נחמד ושמן בנווה חכם זה משה, וכסיל אדם יבלענו זה יהושע, שלא היה בן תורה והיו ישראל קוראים אותו כסיל. יהושע בן נון, אומר לנו המדרש, לא היה בן תורה ועם ישראל היה קורא לו כסיל. זה התואר שעם ישראל נתן ליהושע בן נון. ועל זה אומר לנו שלמה המלך, אוצר נחמד ושמן בנווה חכם זה משה רבינו, וכסיל אדם יבלנו. הכסיל, יהושע בן נון, יבלנו. הוא זה שלקח את ההנהגה במקום משה רבינו. אומר המדרש, ישראל קוראים לו כסיל, ואומר הקדוש ברוך הוא למשה, קח את יהושע איש אשר רוח בו. ועל זה אמר שלמה בחוכמתו, נוצר תאנה יאכל פריה. שוב פסוק בספר משלי, ששלמה המלך מתכוון בנוצר תאנה יאכל פריה, זה יהושע בן נון. אומר המדרש רבה בפרשת נשא, דבר נורא, נוצר תאנה יאכל פריה, מדבר ביהושע בן נון שהוא שימש את משה כמו דתימה, כמו שכתוב, ומשרתו יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. אומר המדרש, למה נמשלה התורה לתאנה? מה פתאום נוצר תאנה יאכל פריה זה יהושע בן נון? מה המשל הזה לתאנה? שרוב האילנות, אומר המדרש, הזית, הגפן, התמרה, נלקטים כאחת, לוקחים אותם ולוקטים אותם בבת אחת, והתאנה נלקטת מעט-מעט, התאנה לוקחים אותה קצת-קצת. כך התורה, היום לומד מעט ולמחר הרבה, לפי שאיננה מתלמדת לא בשנה ולא בשנתיים. את התורה אי אפשר לקבל בשנה או בשנתיים. עליו נאמר, נוצר תאנה, מהו יאכל פריה? פרי של תורה, פרי של מלכות, פרי של שררות, שנאמר, בלי מלאכים ימלוכו, בשרים ישורו. וכן יראה ליהושע, שלא ירשו בניו של משה מקומו, אלא יהושע ירש מקומו. מי שירש את מקומו של משה רבינו, לא בניו של משה, למרות שמשה רבינו ראה שהם ראויים להנהגה, וביקש מהקדוש ברוך הוא שהם הם שיניגו, אמר הקדוש ברוך הוא לא. יהושע בן נון, על זה נאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. ממשיך המדרש רבה ואומר, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, נוצר תאנה יאכל פריה, בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה, יהושע הרבה שירתך והרבה חלק לך כבוד, והוא היה משקים ומערי בבית הוועד שלך, והוא היה מסדר את הספסלים ופורס את המחצלאות. הוהיל והוא שירתך בכל כוחו, כדאי הוא שהוא ישמש את ישראל שאינו מאבד שכרו. קח את יהושע בן נון לקיים מה שנאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. המדרש הזה הוא פשוט נוקה ויורד עד התהום. משה רבינו בטוח שהילדים שלו רואים להנהגה, ומשה רבינו בטוח שהילדים שלו רואים להנהגה, פירוש הדבר שמשה רבינו בגדלות תורתו הבין שהילדים שלו באמת ראויים. זה לא סתם ההרגשה של אבא שהוא מחזיק מהבן שלו. משה רבינו העלה את הנגיעות הזאת של אבא ובן. הוא הרגיש שהם ראויים להנהגה כיוון שהוא ראה שהם ברי אוריין לדבר הזה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, הם לא. אומר המדרש, למה? בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה. אז מה הפשט? הם לא עסקו בתורה? אז איך משה רבינו רצה להעמיד אותם במקומו? הפשט הוא שהם לא עסקו בתורה כמו שיהושע בן נון עסק בתורה. יהושע בן נון שירתך בכל כוחו, אומר המדרש, את כל הכוח שלו הוא השקיע בעניין הזה, כדאי הוא שישמש את ישראל. הוא ראוי להנהיג את ישראל, הוא זה שראוי להמשיך את ההנהגה של כלל ישראל במקומך. בסוף פרשת משפטים כתוב בתורה, ויאמר השם אל משה, עלה על ההרה. השם מצווה את משה רבינו לעלות אל ההר, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה. והיה קם משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוקים. אומר שם הרש"י, לא ידעתי מה טיבו של יהושע כאן.
לא מבין מה מחפש פה יהושע בן נון. השם אומר למשה, עלה אל ההרה, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה. ויקם משה ויהושע משרתו. הוא קם ביחד עם יהושע ביחד, ויעל משה אל הר האלוקים. אז מה מחפש שם יהושע? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לעלות אליו, מה מחפש איתו יהושע בן נון? ואומר אני, אומר רש"י, רעיון שלו, התלמיד מלווה את הרב עד מקום הגבלת תחומי ההר. יהושע בן נון ליווה אותו עד המקום שבו הוא יכול לעזוב, עד מקום שהוא יכול ללוות אותו. עד מקום תחומי ההר שאינו רשאי ללך משם והלאה, עד המקום שמשם אמרו אסור לך להתקדם. ומשם ויעל משה לבדו אל הר האלוקים. משם ואילך משה עלה ויהושע נשאר שם להמתין. אומר רש"י, ויהושע נטע שם אוהלו, יהושע בן נון נטע שם את האוהל שלו ונתעכב שם כל 40 יום. הוא עמד שם כל 40 יום, המתין שם יהושע בן נון למרגלות הר סיני. שכן מצינו שירד משה וישמע יהושע את כל העם ברעו, למדנו שלא היה יהושע עמהם. זה שכתוב שגם משה וגם יהושע שמעו את כל העם ברעו, ראו את הריקודים ואת המחולות, מזה הבנו שיהושע לא היה שמע, כי אחרת הוא היה שומע מזה קודם. ממילא אנחנו מבינים שיהושע המתין שם 40 יום. הגמרא במסכת יומא מביאה בדף ע"ה פסוק: לחם אבירים אכל איש. מי זה לחם אבירים? זה המן. מי זה אכל איש? אומרת הגמרא, זה יהושע שירד לו מן כנגד כל ישראל. למרות שהמן ירק רק בתחומי המחנה ולא מחוץ למחנה, ליהושע בן נון ירד המן למרגלות ההר ששם הוא המתין. אומר רש"י שם, לחם אבירים אכל איש, זה יהושע שירד לו מן נגד כל ישראל. אומר רש"י, זה יהושע שעלה עם משה עד תחום ההר והמתין לו שם כל 40 יום. יהושע בן נון עמד שם 40 יום וחיכה למשה רבינו שירד מן ההר. עומדים כל המפרשים ושואלים, מה יהושע בן נון עושה שם 40 יום? הרי משה רבינו אמר לו, אני עולה למעלה ל-40 יום, ואחרי 40 יום אני אחזור. אז בסדר, כולם עונים את התירוץ, הוא לא רצה להפסיד את הליווי בדרך הזו. אז תחזור ביום ה-39, מה אתה יושב שם 40 יום למרגלות ההר? תחזור בחזרה למחנה. וביום ה-39, שאתה יודע שמשה רבינו, אתה רוצה להקדים אותו, אז תבוא ביום ה-39, ושם תמתין יום אחד. מה לך להמתין שם 40 יום או 39 ימים כדי שירד לך מן כנגד כל ישראל? כזה מין נס גלוי שהקדוש ברוך הוא הוריד לו מן למרגלות הר סיני, למרות שאף אחד לא היה שם. אומרים המפרשים, לבאר את התכונה הזאת של יהושע בן נון, שהוא היה השפיץ של מקבל, היה לו את הכלים האלה של אדם שלא עזב את משה רבינו אפילו לא לרגע אחד. נכון שאמר לו משה רבינו, אני חובר בעוד 40 יום, אבל הוא תמיד חשש, אולי משה רבינו יחזור קודם, ואם הוא יחזור קודם אני אפסיד את הליווי הזה של משה רבינו חזרה אל המחנה, והוא לא היה מוכן על צד הזה של החשש, שמא הוא עלול להפסיד את משה רבינו, אמר, עדיף לי לחכות שם 40 יום, שחס וחלילה אני לא אפסיד את משה רבינו על הצד שהוא חוזר קצת קודם. אומר רש"י במסכת אבות, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. שואל רש"י במסכת אבות, למה משה קיבל תורה מסיני ומסרה דווקא ליהושע? למה לא ל-70 זקנים? למה לא לפנחס? למה לא לאלעזר הכהן? מה פתאום דווקא ליהושע? אומר רש"י, שלא רצה למוסרה אלא למי שממית עצמו מנעוריו ואוהלי החוכמה. משה רבינו לא רצה להעביר את התורה רק לדמות כזאת של אדם שממית את עצמו באוהלי החוכמה, וזה יהושע בן נון. וקנה לו שם טוב בעולם, שעליו נאמר, יהושע נער לא ימיש מתוך האוהל. יהושע היה צמוד למוישה רבינו ולא עזב אותו אפילו רגע אחד. ואף על פי, אומר רש"י, שכתוב על פנחס ותורת אמת הייתה בפיהו, זה מה שנאמר על פנחס, אז לכאורה משה רבינו יכל להעביר את התורה לפנחס. אומר רש"י, לא, הוא בחר דווקא ביהושע, כי יהושע היה הדמות של ממית עצמו מנעורו, אדם שהמתין למוישה רבינו 40 יום למרגלות הר סיני, לנסות לקבל ממנו עוד חתיכה של תורה, לא לאבד את הדקות האלה של הליווי מההר עד למחנה. ישב שם למעלה משישה שבועות, כמעט שישה שבועות, ישב שם למרגלות ההר והמתין למוישה רבינו מתי הוא יחזור. היסוד הזה של יהושע בן נון נמצא בסוף פרשת וזאת הברכה. מחר בסייעתא דשמיא אנחנו מסיימים
את ספר דברים ומסיימים חמישה חומשי תורה. והפסוק הזה נאמר כאן לגבי יהושע בן נון, למרות שכל העניין הזה נמצא בפרשת פנחס, וכבר יודעים מה היה המנהיג, מה פתאום זה חוזר כאן. אז ראיתי כמה שמאירים את ההערה הזו, שהקדוש ברוך הוא רצה לגלות לנו את אחד מסודות קנייני התורה, לפני שמתחילים מחדש ספר בראשית, ומתחילים מחדש חמישה חומשי תורה, רצה הקדוש ברוך הוא להחזיר לנו את הרגש הזה, איך אדם יכול לזכות לקניין תורה. יהודי כמו יהושע בן נון, שאמרנו מקודם את דברי המדרש שהפסוק אומר עליו, וכסיל אדם יבלנו, חז"ל נותנים לו תואר של כסיל, כך אומר שלמה המלך, וחז"ל דורשים שבני ישראל היו קוראים לו כסיל. יהושע בן נון שלא היה בן תורה, ובני ישראל היו קוראים אותו כסיל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, קח את יהושע איש אשר רוח בו. איך הוא זכה לזה? אומרים רבותינו שהזכייה הזאת הייתה על ידי הצמדות לגדולי ישראל, הצמדות למוישה רבינו, ולשנייה אחת לא לעזוב את מקום הקדושה. ועליו נאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. אומרים לנו חז"ל, כמו התאנה הזאת שנלקטת מעט מעט, היא לא דומה לא לגפן ולא לזית שנלקטים בבת אחת, אלא התאנה נלקטת שלב ועוד שלב ועוד שלב. כך היה יהושע בן נון, הוא לא היה בבת אחת קנה את התורה בבת אחת, עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, עד שזוכים לקניין תורה. בתחילת פרשת וזאת הברכה אומרת התורה, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. הגמרא במסכת פסחים דף ממתת עמוד ב' לומדת מהפסוק הזה, אל תקרי תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אלא תורה ציווה לנו משה מאורסה קהילת יעקב. מה הלימוד הזה של תורה ציווה לנו משה מורשה לבין תורה ציווה לנו משה מאורסה קהילת יעקב? אומרים רבותינו לבאר את העניין הזה, אם היה כתוב תורה ציווה לנו משה מורשה, היינו חושבים שאת התורה אפשר להעביר בירושה. והזכרנו מקודם את המשנה באבות, המשנה באבות אומרת, תתקין את עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך, תורה אי אפשר להעביר בירושה. אם אי אפשר להעביר את התורה בירושה, ממילא מה שנאמר כאן תורה ציווה לנו משה מורשה, אין הכוונה לירושה, הכוונה היא למאורסה. אומרים רבותינו, כמו שאירוסין, זה לא דבר שנעשה בבת אחת, יש איזה תנאים מקדימים, זה נבנה שלב ועוד שלב, עד שמגיעים לשלב של בניית בית, עוברים שלבים שלבים, זה לא נעשה בבת אחת. אם זה לא נעשה בבת אחת, אלא שלבים שווים, כך זה גם קניין התורה, כמו תאנה, נוצר תאנה יאכל פריה. התאנה נלקטת מעט מעט, שנה ושתיים, ולאט לאט, אותו דבר התורה נלקטת מעט מעט, לאט לאט, כמו שנבנה קשר הנישואים וקשר האירוסין. התורה נלמדת שלב שלב, שנה ועוד שנה, עוד פרק ועוד פרק, תכף נראה מה שהמדרש אומר. כמו שהתאנה, חז"ל המשילו את התאנה, נוצר תאנה יאכל פריה, והתאנה נלקטת מעט מעט, כך התורה נלמדת מעט מעט, עוד שלב ועוד שלב. חז"ל אומרים לנו בגמרא במסכת סוכה דף מ"ב, קטן היודע לנענע חייב בלולב, להתעטף, אם הוא יודע כבר להתעטף חייב בציצית, לשמור תפילין, אביו קונה לו תפילין, יודע לדבר, אביו מלמדו תורה וקריאת שמע. שואלת שם הגמרא, תורה מה היא? מה זה הקניין הזה של תורה? אומרת הגמרא, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. העניין של תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, זה הדבר הראשון שמלמדים ילד קטן ברגע שהוא יכול ללמוד תורה. מה פתאום הפסוק הזה? באים ואומרים לילד, תדע לך, אתה מתחיל עכשיו ללמוד תורה, תדע לך שתורה לא תקבל בקניין. זה שאבא שלך תלמיד חכם, זה שאבא שלך ראש ישיבה, זה שאבא שלך רב, זה שמוישה רבינו היה מנהיג של כלל ישראל, זה לא נתן למוישה רבינו את האפשרות למנות את הבנים שלו אחר כך בתוך מנהיגי כלל ישראל. לא זה מה שנתן לו את הכוח. מה שנתן ליהושע בן נון את הכוח לקבל את ההנהגה של כלל ישראל היה בתורה איננה עוברת בירושה, אלא תורה ציווה לנו משה מורשה, אל תקרא מורשה אלא מורסה, שלב אחרי שלב, נדבך אחרי נדבך, כל שלב מקרב אותך יותר אל הדרגה הזאת של האירוסין עם התורה. ועל זה אומר רש"י כאן במקום, תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב, אחזנוה ולא נעזבנה. אנחנו מחזיקים בתורה ולא נעזוב אותה, נלמד אותה עוד פעם ועוד פעם, עד מתי שאנחנו נגיע את הרגש הגדול הזה להתקרב ולקנות את כל קנייני התורה. לפני שניגש ונדבר על מהות היום הזה שנקרא
שמחת תורה. ישנו רעיון נפלא שכל הנושא הזה של שמחת תורה מחפשים לו מקור. מה המקור הזה שיש שמחת תורה? יש חג שנקרא שמיני עצרת. בתורה זה לא כתוב שיש חג של שמחת תורה. מה המקור לחג הזה? מובא בספר אור זרוע שהמנהג הזה של שמחת תורה אומנם נמצא בזוהר הקדוש. כתוב בזוהר הקדוש בפרשת פנחס, ונוהגים למי בד ישראל עמי חדוותה ומתקריה שמחס תוירו ומאטרי לספר תוירו בקטר דילי. זה כתוב בזוהר. אבל המקור למנהג שאנחנו מתחילים לחגוג את השמחת תורה נמצא בספר אור זרוע בשם רבי עמרם גאון מתקופת הגאונים, שכתוב שם כך: נוהגים לעשות יום טוב בשם שמחת תורה, ושמח את דבריו על מדרש בספר קהלת, ונמצא גם המדרש הזה נמצא גם בשיר השירים, ששם כתוב ששלמה המלך עשה משתה בגומרה של תורה. ששלמה המלך גמר את התורה הוא עשה משתה. איפה זה כתוב? מה היה? איזה משתה עשה שלמה המלך שהוא גמר את התורה? ישנו פסוק, כמה פסוקים במלוכים א', כתוב שם כך לגבי החלום של שלמה: בגבעון נראה השם אל שלמה בחלום הלילה. קדוש ברוך הוא נראה אל שלמה בחלום הלילה, ויאמר אלוקים: שאל מה אתן לך, תבקש מה אתה רוצה. ויאמר שלמה: ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך להבין בין טוב לרע. מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו לב שומע, והלב שומע הזה יעזור לו לשפוט את העם ולהבין בין טוב לרע. ויאמר אלוקים: יען שאלת את הדבר הזה ולא שאלת לך ימים רבים, ולא שאלת לך עושר, ולא שאלת נפש אויביך. יכלת לדרוש עושר ונכסים ושנים ארוכות, יכלת לדרוש הרבה דברים, לא ביקשת שום דבר. מה ביקשת? לב שומע. הנה עשיתי כדבריך, הנה נתתי לך לב חכם ונבון, אשר כמוך לא היה לפניך ואחריך לא יקום כמוך. מבטיח להקדוש ברוך הוא, תקבל את זה, לא היה חוכמה כמוך וכמוך גם לא תהיה חוכמת שלמה. ויקד שלמה והנה חלום, כך כתוב הנובי. מיד אחרי זה כתוב: ויבוא ירושלים ויעמוד לפני ארון ברית השם, ויעל עולות ויעל שלמים ויעל משתה לכל עבדיו. עד כאן מה שכתוב בנובי. במדרש בתחילת קהלת הוא מביא את הפסוקים האלה ואומר כך: אמר שלמה: אם אני שואל כסף וזהב ומרגליות הוא נותן לי. אם אני אפנה לקדוש ברוך הוא ויגיד תן לי כסף, זהב, ממון, הקדוש ברוך הוא ייתן לי. בגדים הוא נותן לי. אם אני אבקש הקדוש ברוך הוא בגדים הוא גם ייתן לי. הרי מי שואל את החוכמה, אני אבקש מהקדוש ברוך הוא חוכמה והכל בכלל, הכל נמצא בתוך החוכמה. הדעו דכתיב, זה מה שכתוב בפסוק: ונתת לעבדך לב שומע. אמר לו הקדוש ברוך הוא: החוכמה שאלת לך ולא שאלת לך עושר וכבוד ונפש אויביך, לפיכך החוכמה והמדע נתון לך, ועל ידי כן גם עושר ונכסים וכבוד אתן לך. מיד ויקד שלמה והנה חלום. אז כאן תמצית הפסוקים בתוך המדרש. אמר רבי יצחק: חלום על כנו עומד. זה לא סתם שהוא חלם, הוא חלם שהוא רוצה חוכמה. בסדר, מי אמר שהקדוש ברוך הוא קיבל את הבקשה הזו? אומר רבי יצחק: חלום על כנו עומד, הבקשה התקבלה במלואה. ציפור מצייץ ויודע מה מצייץ. הוא יצא בבוקר והוא שומע ציפורים, הוא מבין את השפה, אז הוא רואה שהוא ביקש חוכמה, הוא קיבל אותה. חמור נוהק ויודע על מה נוהק. חמור נוהק והוא שומע, הוא מבין את השפה של החמורים. מיד ויבוא ירושלים ויעמוד לפני השם, ויעל עולות ושלמים ויעש משתה לכל עבדיו. עד כאן חלק ראשון של המדרש. אמר רבי יצחק: מכאן שעושים סעודה לגומרה של תורה. זה המקור, שגומרים את התורה, שמחת תורה, עושים סעודה. גומרים מסכת, עושים סעודה. מה מונח כאן? מאיפה כאן אתה לומד שגומרים את התורה, עושים סעודה? שמיד שרתה עליו רוח הקודש ואמר שלושה ספרים הללו: משלי שיר השירים וקהלת, הדעו דכתיב דברי קהלת בן דוד. עד כאן דברי המדרש. איפה כתוב כאן במדרש ששלמה המלך עשה סעודה לגומרה של תורה? שלמה המלך בא וביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו לב חכם ונבון, והוא לא ביקש לא עושר ולא נכסים ולא כבוד ושום דבר. הוא ביקש דבר אחד: לא את נפש אויביו ולא אריכות ימים. הוא ביקש לב חכם ונבון, והקדוש ברוך הוא נתן לו לב שומע. זה מה שהוא ביקש וזה מה שהוא קיבל. אז איפה מונח כאן שעושים סעודה לגומרה של תורה?
וזה המקור לשמחת תרא. כל הסעודות שאנחנו עושים מחר, זה בגלל המנהג הזה ששלמה המלך קם מהחלום, הוא ביקש לב שומע, אומר רבי יצחק, זה המקור לעניין הזה, שהאדם עושה סיום לגומרה של תורה. מה מונח כאן בדבר הזה? ראיתי הרבה שמדברים על זה, בספר יצפנני בסוכו, הוא הביא את השאלה הזאת, הוא אומר שבעצם שלמה המלך לא קיבל את כל התורה בבת אחת, אבל באותו רגע שהוא ביקש וקיבל לב שומע, הוא נחשב כמחוסר זמן עד שידע את כל התורה כולה. מכאן ואילך, האפשרות שלו להגיע לתורה היא כעין ממש כפסע, חוט הסיירה. באותו רגע שיש לך את הלב שומע, יש לך את היחטים של לקבל את כל התורה ברגע אחד, מכאן ואילך, עד שתדע את התורה, אומר, זה דבר ממש עניין של ימים. זה רק אתה, יש לך את כל הכלים, רק תשב ותלמד, והכל נכנס בפנים, אין שום בעיה. ממילא, באותו רגע שהוא קיבל את הלב שומע, הוא כבר ביחטים של, יש לו כבר את כל הכלים לדעת את כל התורה. אז הוא ממילא, למרות שכרגע הוא עדיין לא יודע את כל התורה, אבל להיות ויש לו את הכלי הזה שנקרא לב שומע, אז הוא נחשב כאילו הוא סיים את התורה, כיוון שכל הכלים יש לו בידיים, יש לו את כל הכלים בידיים, אז הוא קיבל לב שומע, יש לו את הדבר העיקרי לקניין תוירה, ואז ממילא, זה שהוא עדיין לא יודע את התוירה אומר, זה שום דבר, אבל באותו רגע שיש לו כבר את הקניין העיקרי, כאילו כל התורה בידו. זה ביור אחד שהוא מביא שם. הוא מביא רעיון נוסף בשם הרב רוזן, רעיון נפלא. הגמרא בברכות אומרת, אמר רב זיירא ויתימר רב חנינא בר פפא, בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. יש הבדל בין הנהגה של הקדוש ברוך הוא להנהגה של בשר ודם. מידת בשר ודם, כלי ריקן מחזיק, יש לך כלי ריק, אתה יכול להכניס בתוכו שתייה, אתה יכול להכניס בתוכו חפתים, כלי ריק, יש לו מקום להכניס דברים. מלא אינו מחזיק, יש לך בקבוק מלא, אתה לא יכול להכניס לתוכו נוזלים, אין יותר מה להכניס. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לא ככה. מלא מחזיק, ריקן אינו מחזיק. אדם שהוא מלא בתורה יכול להעמיס עוד, יכול להכניס לעצמו עוד ועוד. ריקן, אדם שהוא ריק מתורה, לא יכול להכניס. אז ההנהגה היא בדיוק להפך ממידת בשר ודם. אצל בשר ודם, אם יש לו כלי מלא, הוא לא יכול להכניס עוד. אצל הקדוש ברוך הוא, אדם שהוא מלא בתורה, יכול להכניס לעצמו עוד ועוד תורה. שנאמר, ויומר אם שמוע תשמע. אם שמוע תשמע, ואם לאו לא תשמע. אם אתה מוכן לשמוע, תשמע עוד. ואם לא, לא תשמע. דבר אחר, אומרת הגמרא במסכת ברכות דף מם, אם שמוע בישן, תשמע בחדש. ואם יפנה לבבך, שוב לא תשמע. אם אתה לא שומע, שוב לא תשמע. נמצאנו למדים מהגמרא הזאת, שככל שהאדם ממלא את עצמו יותר בתורה, עוד ועוד תורה, ככל שאתה קונה לעצמך עוד ועוד קנייני תורה, אתה הופך להיות כלי מלא, וכלי מלא מחזיק. אדם שמתמלא בתורה, יש לו את האפשרות למלות את עצמו עוד בתורה. אומרת הגמרא, אם שמוע בישן, תשמע בחדש. אומר הרב רוזן, באותו רגע ששלמה המלך קיבל לב שומע, באותו רגע שהוא נהיה כלי, שהוא נהפך להיות כלי מלא בלב שומע, כלי הקיבול שלו הפך להיות כלי מלא. וכלי קיבול שהוא מלא, אם אתה מלא, זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כלי מלא יש לו את היכולת לקבל עוד ועוד תורה. לפי זה, אנחנו יכולים להבין טוב מאוד מדוע ההנהגה הזאת שיש לנו בסיום מסכת, גומרים מסכת אחת ומיד מתחילים מסכת חדשה. גומרים ספר דברים, מיד מתחילים באותו מעמד מתחילים ספר בראשית. למה זה? כי באותו רגע שהאדם הופך להיות כלי מלא, הוא מילא את עצמו בחמישה חומשי תורה, אתה כלי מלא, אתה יכול להחזיק בעצמך דבר נוסף, אתה מיד יכול להכניס לעצמך את תחילת ספר בראשית. המדרש בפרשת ניצבים על הפסוק, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים מלמור, מי יעלה לנו השמיים ויקחה לנו וישמענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים מלמור, מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחה לנו וישמענו אותה ונעשנה, אלא כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. מביא המדרש פסוק בספר משלי, רעמות להביל חוכמות בשער לא יפתח פיהו. אומר המדרש, מה הפירוש של הפסוק הזה בספר משלי? אמר רבי תנחומה, הטיפש הזה נכנס לבית הכנסת והוא רואה אותם שנוסעים ונותנים בתלמוד. הוא רואה את הציבור בבית הכנסת יושבים ולומדים, והוא אינו יודע מה הם אומרים. הוא לא מבין, הוא טיפש, הוא לא מבין.
והוא מתבייש ואומר שנאמר בשער לא יפתח פיו, ואין שער אלא סנהדרין, דכתיב ועלתה ידימתו השערה אל הזקנים. שער זה מושג של סנהדרין. הוא נכנס והוא לא מבין מה מדברים שם, הוא לא מבין מה מדברים, אומרים לו, הטיפש הזה אומר, אני לא מבין, אז תעזוב, אין לי מה לחפש בו. דבר אחר, רבנן אמרי, הטיפש הזה נכנס לבית הכנסת ורואה אותם עוסקים בתורה, והוא אומר להם, איך אדם לומד תורה תחילה? תסבירו לי, איך לומדים? אומרים לו, תחילה קורה במגילה, ואחר כך קורה ספר, ואחר כך נביאים, ואחר כך כתובים, משהוא גומר את המקרא, שונה את התלמוד, ואחר כך הלכות, ואחר כך הגדות. כיוון שהוא שומע כך, הוא שומע שיש כל כך הרבה ללמוד, מתי אני לומד כל זאת? איך אפשר להספיק ללמוד כל כך הרבה תורה? איך אפשר? חוזר מן השאר, אין לי מה לחפש פה, אומר, אני בבית הכנסת, אין לי מה לחפש, אני לא יכול לקלוט כל כך הרבה תורה. אז זה נאמר, בשער לא יפתח פיו. אמר רב ינאי, למה הדבר הזה דומה? לכיכר שהיה תלוי באוויר. אדם רואה כיכר שתלוי באוויר. אומר הטיפש, מי יוכל להביאו? איך אפשר להגיע לכיכר, להוריד אותו מלמעלה? יש שם כיכר תלוי, איך אני מוריד אותו? פיקח אומר לו, לא אחד תלה אותו? איך הגיע לפה הכיכר? הרי מישהו תלה את הכיכר, אם מישהו תלה, כנראה שגם אפשר להוריד אותו. אומר המדרש, מביא סולם או קנה ומוריד אותו. החכם הולך, מביא סולם או מביא מקל גדול ומוריד את הכיכר מלמעלה. אומר המדרש, כך, כל מי שהוא טיפש אומר, מתי יקרא כל התורה? איך אני יכול לקרוא את כל התורה? ומי שהוא פיקח, מה הוא עושה? שונה פרק אחד בכל יום, כל יום הוא לומד פרק אחד, ועוד פרק, ועוד פרק, ועוד פרק, עד שמסיים כל התורה כולה. אז זה אומר הקדוש ברוך הוא בפרשת ניצבים, לא נפלאתי ממך, ואם נפלאתי ממך, התורה היא לא נפלאת ממך, שלא תחשוב שהתורה היא רחוקה. ואם אתה רואה שהיא נפלאת, אתה רואה שהיא רחוקה, תדע לך שהרוחק הזה הוא ממך, בגלל שאתה רחוק מהעניין. אם אתה לא היית רחוק מן העניין הזה, היית קונה את קניין התורה. שאינך עסוק בה, אומר המדרש, שאם תהיה עסוק בה, יקוים בך המצווה הזאת איננה רחוקה, לא בשמיים ולא מעבר הים, אלא העצלות היא בך. כך כל יום פרק, כך כל יום משנה, עד שתסיים את כל התורה כולה. עומדים המפורשים כאן על דברי המדרש הזה ותמהים, לכאורה הטיפש הזה צודק. איך אפשר ללמוד את כל התורה כולה? איך אפשר? אם ניקח את הגמרא במסכת סנהדרין, בדף סמכת אומרת הגמרא שחלה רבי אליעזר, נכנסו התלמידים שלו, רבי עקיבא וחבריו לבקרו. אמר להם רבי אליעזר, נטל שני זרועותיו והניחם על ליבו ואמר, אוי לכם שתי זרועותיי שהם כשני ספרי תורה שנגללים. הרבה תורה למדתי והרבה תורה לימדתי. הרבה תורה לימדתי ולא חסרתי, למדתי ולא חסרתי מרבותיי, אפילו ככלב המלקק מן הים. מה שאני קיבלתי מהרבנים שלי, מהם, קיבלתי כמו שכלב לוקח לקיקה מן הים, כמה הים הגדול, כך ידעו רבותיי תורה. ואני לקחתי מהם כלקיקה מן הים, זה מה שאני הוצאתי מהם. הרבה תורה לימדתי, אני לימדתי את התלמידים שלי הרבה תורה, ולא חיסרוני תלמידיי, אלא כמכל בשפורפרת. מה שאני העברתי להם מהידע שלי דומה כמו לשימת מכחול בתוך שפורפרת. כמה מוצאים מכחול מתוך שפורפרת בשעה כזאת שהוא תובל את המכחול בשפורפרת? כך אני, מה שאני העברתי לתלמידים שלי, זה כלום מהידע שלי. אומרת הגמרא, ועוד שאני שונה 300 הלכות בבארת הזה. בהלכות נגעים יש לי 300 הלכות לבאר את זה. ולא היה אדם ששואלני בהם דבר מהעולם ולא עוד, אלא שאני שונה 300 ואמרי לה 3,000 בהלכות נטיית קישויים. בהלכות קישוב יש לי 3,000 הלכות. יש לכם מושג מה הידע היה של רבי אליעזר? והוא אומר שמה שהוא העביר לתלמידים שלו זה כמכחול בשופרת מהידע. בא אותו טיפש ואומר, רבותיי, אין לי סיכוי. אין לי סיכוי. מה אתם רוצים, שאני אגיע לזה? אין סיכוי. צודק הטיפש ואומר, תשמע, יש כאן כיכר למעלה, אפשר להגיע לכיכר הזה? אני בחיים יכול להיות רבי אליעזר? אני יכול ללמוד 300 הלכות בהלכות נגעים ו-3,000 הלכות בנטיית קישואים? יש לי צ'אנס להגיע לדבר כזה? לכאורה צודק הטיפש. הטיפש צודק ברעיון הזה שאיש לא יכול להגיע לכיכר שתלוי באוויר. אנחנו יכולים להגיע לידע הזה של רבי אליעזר? אז מה רוצים טענה? למה קוראים לו טיפש? למה הוא נקרא טיפש שאומר, לא יכול להגיע, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא נפלאתי.
ואם נפלאתי ממך, הרי לכאורה הקדוש ברוך הוא אומר בהתחלה, לא בשמיים היא ולא מעבר לים, אז תחליט, או שזה בשמיים או מעבר לים, ואתה אומר לו אחרי זה, בפיך ובלבבך לעשותו. היסוד בתירוץ של העניין הזה נמצא במאירי, בביאורו לספר משלי. מביא המאירי דבר נפלא. פירוש, שאם תייעץ זמן בלימוד החוכמה על דרך שאמרו בברייתא של אבות, יכול אדם ללמוד תורה בעשר שנים, לא תחשוב שהחלק העשירי ממנו ילמד בשנה ראשונה. אם תיקח, אומר המאירי, תיקח, שאדם צריך ללמוד 100% בעשר שנים. אז אדם רואה את זה, אז הוא חושב ככה, כל שנה עוד 10%, 10 בשנה הראשונה, 20% בשנה השנייה, וככה עוד שלב ועוד שלב, עד שיש לו את 100% בעשר שנים. אומר המאירי במשלי לא. אלא בראשונה ישיג מעט, ובשנייה כפליים, וככל שיתעסק בעוד, תקבל הבנתו וימצא לפניו נתיב החוכמה דרך סלולה. מסיים המאירי את הרעיון שלו ואומר, ויפעל לו שעה אחת בסוף מאורך זמן בהתחלה. מה שלמדת בהתחלה, הדבר שלקח לך חודש, חודשיים, שלושה, בשנה השלישית או הרביעית, דבר כזה ייקח לך שעה קלה. כי הפשט הוא אחרי שאתה שונה ולומד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הפעם השלישית, הרביעית והחמישית הופכת אותך להיות כזה תלמיד חכם שהכל הולך לך יותר מהר. מה שהתקשית בהתחלה, אומר המאירי, באורך זמן בהתחלה, הופך להיות מאורך זמן בהתחלה לשעה אחת קלה בסוף. היסוד הזה של אותו טיפה שרואה כיכר למעלה, ברעיון הכללי שלו הוא צודק. בהתחלה, כשאתה ניגש ללימוד התורה, אתה רואה שזה בשמיים, אתה רואה שזה מעבר לים, אתה רואה באמת שזה, מי יעלה לנו השמיים ויקחה עלינו? מי ילך מעבר לים? זה באמת קשה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, לא נפלאתי. ממך, אם אתה מתעצל, אז באמת זה בשמיים ומעבר לים. אבל באותו רגע שאתה לוקח את זה ושונה היום פרק, ולמחר פרק, ולמחרתיים עוד פרק ועוד פרק, אז אתה רואה שבאמת זה לא בשמיים ולא מעבר לים, אלא בפיך ובלבבך לעשותו. עד שאתה לא לומד, זה באמת בשמיים ומעבר לים. באותו רגע שהתחלת ללמוד, אתה רואה שזה בפיך ובלבבך לעשותו. זה בקל אפשר לרחוש את זה. ממילא, שלמה המלך מקבל חלום, ושואל אותו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? ושלמה המלך מתוך חלום אומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה לב שומע. באים רבותינו בעלי המוסר ואומרים, אתה רוצה לדעת את המבחן האמיתי? המבחן האמיתי שאתה צריך לבחון בן אדם איפה הוא נמצא, על משכבי בלילות ידעתי את שאהבה נפשי, אומר שלמה המלך. אדם שוכב בלילה במיטה, הוא הולך לישון באחת, אתה מאיר אותו בשלוש, ואתה אומר לו, תגיד, מה אתה רוצה? משהו יענה לך תשובה ראשונה, תדע ששם הבן אדם נמצא. ישנו בן אדם שיגיד לך, מה אני רוצה? תסגור לי את האוברדרפט. דבר ראשון, תסגור את האוברדרפט. השני יגיד, תשמע, שלם לי את המשכנתה. הרביעי יגיד, תמצא שידוך לילדים שלי. החמישי יגיד, שלם שילו ילדים טובים. כל אחד יביע את המשאלה שבזה הראש שלו עובד כל שעות היום. שלמה המלך העיר אותו, הקדוש ברוך הוא, בחלום הלילה, ואמר לו, שלמה, מה תבקש? אמר לו, אני לא מבקש שום דבר, רק לב שומע. אומרים חז"ל, באותו רגע שבן אדם הגיע לבקשה הזו, שנקראת לב שומע, הוא הגיע לתכלית סיום התורה. הוא סיים את התורה. אדם שכל הבקשה שלו היא בקשה אחת, הבקשה האחת ויחידה היא לב שומע, אומר הקדוש ברוך הוא, אמר רבי יצחק, מכאן אנחנו לומדים מה זה גומרה של תורה. זה המקור לגומרה של תורה. אדם שהגיע לבסיס, הגיע להכרה שאין דבר אחר בעולם מלבד זה, הגיע להכרה הנכונה שהיא תכלית התורה. אנחנו בעדת האשכנזים נוהגים היום לסיים את דוד השם אורי ואישי. כיתות אשכנז סיימו הבוקר, בספרד מסיימים במנחה. המנהג הוא שבשמיני עצרת כבר לא אומרים לדוד השם אורי ואישי. דוד המלך, לדוד השם אורי ואישי, אביו של שלמה המלך, שממנו ינק שלמה המלך את המידות והנהגות שלו, אומר בפסוק, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. הבקשה הזאת היא בקשה שמתקיימת.
מחר בשמחסתירה אתה יכול לבקש אחת, שאלתי מאת השם, הנה הגיע הרגע. תכף אנחנו נראה מה שהזוהר אומר על זה. הגיע הרגע שאתה מתייחד עם הקדוש ברוך הוא ואתה יכול לבקש ממנו, שבתי בבית השם כל ימי חיי, הגעת לשמחסתירה, אתה יכול להתחיל עכשיו מחדש. יש לך את האפשרות, היום שונה פרק אחד, מחר פרק אחד, תהיה כמו יהושע בן נון, נוצר תאנה, אוכל פריה, הוא לקט, הליקט, עוד פרק ועוד פרק, כולם קראו לו כסיל, עד שהקדוש ברוך הוא העיד עליו, איש אשר רוח בו, אתם קוראים לו כסיל, ואני אומר לכם, הוא איש מלא רוח השם, הוא זה שעבד את מוישה רבינו ולא הפסיד ממנו רגע אחד. דוד המלך אומר, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. המדקדקים בלשון אומרים שיש כאן סתירה. אם הוא אומר אחת שאלתי, הוא היה צריך לומר, אותה ביקשתי. אחת שאלתי, אותה ביקשתי. אם הוא אומר, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, אם הוא אומר אבקש, הוא היה צריך לומר, אחת אשאל מאת השם אותה אבקש. הוא אומר, אחת שאלתי, אותה אבקש. הנוסח של ההתחלה והסוף לא מתאימים אחד לשני. אומרים המפרשים, כל אדם ככל שהוא גדל יותר, מגיל שנה, שנתיים, שלוש, המשאלות שלו הופכות להיות משאלות אחרות. בגיל שנה הוא מבקש צעצועים, בגיל שנתיים הוא מבקש צעצועים יותר גדולים, וככל שהוא גדל, המשאלות שלו הן אחרות. הוא עובר להיות בר מצווה, הוא רוצה ספרים, הוא גדל, יש לו בקשות אחרות. כל אדם, ככל שהוא גדל יותר, המשאלות שלו אחרות. אומר דוד המלך, רבותיי, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. גם כשהייתי ילד קטן, והייתי שם מוזנח וזרוק על ידי האחים שלי שלא רצו להכיר אותי, הייתה לי משאלה אחת, שבתי בבית השם. אותה אבקש, גם זה מה שאני מבקש גם היום כשאני מלך. הבקשה היא אחת, לא השתנתה. השאיפה שלי הייתה אחת ליחידה. שבתי בבית השם כל ימי חיי, זאת הייתה המשאלה שלי. אין לי משאלה אחרת. ואת המשאלה הזאת אני ממשיך לומר. אנחנו נמצאים בערב שמחת תורה. יום חיתום הדין היה היום. אבל כתוב בזוהר הקדוש שהשלוחים אמנם קיבלו לידיהם את פסק הדין, אבל עדיין ניתן לשנות אותו בשמיני עצרת. כך מובא, מבאר הארי הקדוש את דברי הזוהר, הוא מובא בשני מקומות. כתוב בזוהר הקדוש דבר נורא, אנחנו תמיד ידענו שהושענא רבה הוא נחשב היום של גמר חיתום הדין, ואכן זה כך, זה יום חיתום הדין, ותיטיב לנו החתימו, זה הזמן שנמסרים הפתקים נמסרים לשלוחים. אבל בא הזויה ואומר דבר, בפרשת ויחי אומר, איזכי בתשובה ולב שלמותא דקיאות, תלי לי הדהו יומא בתרא דעצרת, מחכים לו עד יום שמיני עצרת, דהו תמינא דחג, ואבא תשובה שלמתא לקמא מרי יתקרו. אם הוא חוזר בתשובה, קוראים את הדין גם בשמיני עצרת, הגם שזה כבר ניתן לשלוחים, קוראים את הדין. מובא אבל בזוהר הקדוש דבר נורא, וזה אני פשוט רוצה שניקח את הדבר הזה ונשתמש בו, כבר הבאנו את זה בסייעתא דשמיא גם שנה שעברה, אבל חבל לא להזכיר את זה. כתוב בזוהר הקדוש שהיום הזה שנקרא שמיני עצרת הוא רגל בפני עצמו. הוא רגל בפני עצמו, בעניין פזר קשב אומרת הגמרא, אבל יש לו מעליותה שהמדרש בפרשת פנחס מביא, שאמר הקדוש ברוך הוא קשה עליי פרדתכם, רש"י מביא את זה, ותעשו לי יום אחד, זה נקרא שמיני עצרת. ביום הזה כל שבעת ימי הסוכות עם ישראל היה עסוק עם 70 אומות, 10 פרים כנגד 70 פרים כנגד 70 אומות. מגיע היום הזה שנקרא יום שמיני עצרת, זה היום שכלל ישראל עסוק רק בקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אומר המדרש בפרשת פנחס, כיוון שיצאו שבעת ימי החג, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, עכשיו אני ואתם נשמח יחד, ואינני מטריח עליכם הרבה, אלא פר אחד ואיל אחד. כיוון ששמעו ישראל כך, התחילו מקלצים לקדוש ברוך הוא ואומרים, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. אמר רבי אבין, אין אנו יודעים במה לשמוח, אם ביום, שמיני עצרת, אם בקדוש ברוך הוא. בא שלמה הוא פירש, נגילה ונשמחה בך, בך בתורתך, בך בישועתך. אנחנו שמחים בקדוש ברוך הוא, ושמחים בישועה שלו. אומר הזוהר הקדוש, דבר ממש נורא והיום, נקרא אותו בפנים. ובהו חדוותה, בשמחה הזאת שנקראת שמיני עצרת, לא משתכחי במלכה אלא ישראל בלכודו היא. לא נמצאים בשמחה הזאת רק ישראל לבדם. ומן דייתי ומלכה, מי שיושב עם מלך מלכי המלכים לבד,
ונטלה בלכודו היא נמצא איתו ביחידות, כל מן דבאי שאיל יהיב לי. כל מה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נותן לו. היום הזה, יום של שמחת תורה, נחשב יום של התייחדות של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. אדם שנמצא עם המלך לבד בחדר, הרב פינקוס קורא לזה בספרו חדר ייחוד. אדם שנמצא עם הקדוש ברוך הוא בחדר ייחוד, הוא ולקדוש ברוך הוא לבדו. כל מן דבאי, כל מה שהוא מבקש, הקדוש ברוך הוא נותן לו. הרב דסר בספרו מכתב מליהו אומר שזה דווקא לבקשות רוחניות. אדם שמבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להיות יותר דבוקים אליך. חבוקו ודבוקו בו, אמרנו היום באוי שיינס. רוצים להידבק בקדוש ברוך הוא. רוצים יותר ויותר להתקרב לקדוש ברוך הוא. בקשה כזאת מתקבלת. אנחנו באחר בעזר השם מסיימים את ספר דברים, ומסיימים את חמשת חומשי תורה, ומתחילים בסייעתא דשמיא הספר בראשית. ראיתי משל נפלא שאמר האדמו"ר מצאנז, זכותו תגן עלינו. הוא אמר שאנשים יוצאים מהחג הזה, מי שמרגיש את ההתעלות של הימים הנוראים, יוצא למשה שמחה סרע, יורד לו ככה איזה מתח, הוא מרגיש כזה מין, כמה חבל שהחג עבר. אדם שבאמת היה לו אבוידו והתקרב, ספרדים התחילו את זה בראש חודש אלול עם סליחת, ואנחנו התחלנו את דנטיה שויפר ולדוביד, ובאמת, הושיע עונו, כותב הבן איש חי, הושיע ענה ביום ה-51, 51 ימים של אבוידו, כמו שצריך, ועוד יום אחד נגילה ונשמחה בך, היום החבט של חודש תשרי, זה שמחה סתירה, ויוצאים החוצה, ההרגשה היא נוראה. מתחסים עכשיו לשישה חודשים, עד פסח, עד החג הבא, שהוא מדויר רייסה, באמת הרגשה כזאת של התנתקות. אמר האדמור מצאנז, משל נפלא, הוא אמר שהיה יהודי אחד, שהיה לו מחלות רבות, סבל על לחץ דם וסבל על לב ועל כליות ועל ברידים, הכל. והיה לו רופא מומחה שכל בעיה שהוא בא אליו נתן לו מיד כדור, ידע כל דבר להתאים לו כדור. ללב נתן לו את זה, ללחץ דם את זה, וממש איך שהוא בא, בודק אותו, היה באמת דיאגנוזיסט מעולה, כל מחלה תרופה. אמנם הוא לקח 5-6 כדורים, אבל בסדר, הוא המשיך להתקיים. יום אחד אותו חולה שומע שבעיר מדברים שהרופא נוסע להשתלמות לחצי שנה, הוא לא יהיה בארץ. אוי זה, הוא אומר, רק זה מה שחסר לי, שהרופא שלי לא יהיה פה חצי שנה. הוא מהר רץ אל הרופא ואומר לו, אדוני הרופא, האם נכונה השמועה שאתה לא תהיה פה עכשיו חצי שנה, אתה נוסע להשתלמות? הוא אומר, אכן כן, אני לא אהיה פה עכשיו חצי שנה. אומר, הרופא יודע מה המשמעות של זה. אני חצי שנה בלי רופא, ככה אני בא אליך כל חודש, פה יש לי כאב, אתה מיד רושם לי משהו, והכל עובר, מה יהיה? אומר לה הרופא, אין שום בעיה, יש לי כדור לשעת חירום. אתה לוקח את הכדור הזה, על כל צרה זה מביא ישוע. יש כדור מיוחד, זה אני לא נותן רק כשאני לא נמצא פה. כשאני נמצא פה, אתה מיד בא ונותן לך לכל תרופה, אבל זה כדור לשעת חירום. זה אתה לוקח, כל בעיה שיש לך אתה בולע את זה, ומיד עובר. זה המשל שאמר האדמור מצאנז. ואני משל, הוא אמר את זה למוטה שמחה סתוירה. הוא אמר, אנחנו יוצאים משמחת תורה, ברוך השם, היה לנו 52 ימים שלכל דבר היה פתרון. כי השויפר, הוא אומר, לרטיט את הלב. זה פתרון ללב עיקש ופטלטול, זה מרטיט לו את הלב, זה תרופה ללב. אחרי זה מגיע יום הכיפורים להחליש את הגוף. כל דבר שיש בגוף, זה נותן פתרון. מגיע סוקס, צילה דמם נוסה. מגיע שונה רבה, הוא אומר, כל דבר ודבר יש לו כל פתרון. שויפר אומר בראש השונה, מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיס עדין לכיס רחמים. איזה פעולות. שמחת תורה אומר, בלכודו עם הקדוש ברוך הוא לבד, אומר, זה תרופה, משהו, משהו. פתאום באים במוצר יום כיפ, במוצר שמחת תורה, ושומעים שהקדוש ברוך הוא נוסע לחצי שנה, הוא לא יהיה פה. מה נעשה? אין לנו שום חג עכשיו. אומר הקדוש ברוך הוא, אין לכם שום בעיה, יש לי כדור אחד. הכדור אחד קוראים לו תורה. תדבקו בתורה שלי ותראו שזה הפתרון לכל התחלואים כולם. חז"ל אומרים, אם אדם יושב ולומד אפילו לבד, אומרת המשנה באבות, שכינו כנגדוי. אין לך מה לדאוג, הקדוש ברוך הוא איתך, אני לא עוזב אותך. אני נכנס ומגיע איתך ביחד. אנחנו יוצאים מהחגים האלה עם הרגשה, לכאורה הרגשה כזאת נפולה, עוזבים את החגים המרוממים האלה. אבל אנחנו צריכים לדעת את ההרגשה הנפלאה הזאת שאמר האדמור מצאנז, שהיא ספונה כאן בדברי המדרש. אמר שלמה, נגילה ונשמחה בך, בך בישועתך, בך בתורתך. אם אנחנו נדבק בתורה,
ונעשה כמו שכתוב לנו בחז"ל, כמו תאנה, היום שונה פרק אחד, מחר שונה שתי פרקים, נלקוט עוד ועוד ועוד, נתחיל מחזור חדש של תורה מחמשת חומשי התורה. השנה הזאת, שנת תשס"ד, היא שנה שהגימטריה שלה, הראשי תיבות שלה, מסמלת את הסייעתא דשמיא, תהיה שנת סייעתא דשמיא, אשר כל אחד ואחד יהיה לו את הסייעתא דשמיא להתחיל את התורה מחדש, את ספר בראשית. כמה אנחנו ברוך השם מאושרים שזכינו לסיים את התורה במחזור אחד ומתחילים אותה מחדש. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הזכות להיות נמשכים ונדבקים בו, נגילה ונשמחה בך בך בישועתך. וההרגשה הזאת של הקדוש ברוך הוא מתייחד עם כל אחד בלכודו היא, וההרגשה הזאת תמשיך ללוות אותנו כל השנה. מניחתם כולנו, הפתקים שנמסרו לשלוחים יהיו באמת פתקים כאלה שנותנים לכל אחד שנה טובה ומאושרת, שתהיה השנה הזאת שנת גאולה וישועה, שנת בניין בית הבחירה, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לדקו את ישראל, לפיכך, הרמו להם תורה ומצווה שנה.